אז נתחיל בלהוריד להם את הקליפה ולהפוך אותם לטבעות. עכשיו בצלחת נוסיף חצי כפית אבקת אפייה, 100 גרם קמח, כפית פפריקה, 100 גרם קורנפלור, חצי כפית מלח, נערבב עם סודה עד שזה בצבע כזה כתום, יפה. עד שזה כתום כזה, ונתחיל לטבול את הטבעות בתוך זה. ונטבול אותם בפירורי לחם. והנה זה בתוך השמן הרותח על 180 מעלות. אנחנו עכשיו נוציא את זה. אז עכשיו נוציא את זה, כי זה מוכן. וככה מכינים את הטבעות בצל המושלמות של פלשי.